יומים על ימי מלך תויסים תויסום יומים על ימי מלך תויסים שנויסום תויבודה יומים על ימי מלך יומים על ימי מלך תויסים שנוי סבדוי ודו יומים על ימי מלך יומים על ימי מלך תויסים נבקש מהציבור להיות בחרדת קודש ולהתנהג בהתאם לכבודה של תורה. אני מבקש מהקהל להיות בשקט ובחרדת קודש. נבקש מהציבור להיות בשקט. Thank you.
אני מבקש. אני מבקש רשות מרבונים הגאונים הגדולים שבאו לא בכבודי, רק, אך ורק בכבוד התורה. לכל החידים, לכל הגדולים, חברי הכוללים, כל בני הישיבה, לכל החידים בדבר השם, אני פונה בדבריי אלה, אי אפשר לי להאריך הרבה, אבל אני רוצה להקדים לכם. אני לא. מקודם אני רוצה להודיע ברבים שכל מה שמתאים את הציבור, אינני יודע אם הציבור משנצה כאן, אבל את הציבור הרחב מסביעים אותו בשבועה. עצם הדבר זה אבון פלילי עתיד אם מבעים על אמת. הגמתם דבר חמור כתוב בחזר. ובפרט שזה שאלה שבועה לבטל את המצווה, אני אומר בשם אנשי הלכה, מה שיודעים את הלכה ברורה, שבטל ומבוטל, בין נסמוך על זה, בין שום סמך לא זה, אני רק נטפל לדבר מצווה, אין לי כל כך ידיעה, אבל אני נטפל לאלה שפוסקים, אני נאבק תחת אפר רגליהם, שפוסקו כך, אני מכיר אותם, שאני אפשר לסמוך עליהם בדבר החמור ביותר. ופרט זה מה שאני אומר. ובעצם הדבר אני רוצה להגיד, אני רוצה דברים קצרים, עיקר היסוד במה שהולך המאבק. אנחנו ובמה הצד השני התחבר. אנחנו נשארנו כמו שהיה עד היום. נשארנו והולכת בדרך האבות המשורה שלנו, שמשורה איש מפי איש מקוק גדיהנו. צה לא ביכו יגדכו, בניכו ימרו לכו. דרך זו היא מנושה בתך אלפי ניסיונות מה סבור עלינו. גזירות וצביחות, הריגות ושחיתות, אנחנו רק קומץ אנשים, שכל העולם הולך, מי שחושב, מתפלא, איך קיים מת אנשים, קומץ אנשים, נגד מיליארדים אנשים, שאין להם שום מדרך 400 תחת רגליהם. היום נמצאים כאן, ומחר יוצא גזירה, יוצא גלות. בנו בתים, התבששו בית המקום, באי קצירות, והגלו ונגלו. ודווקא אנשים הפשוטים, הם הלכו בגלות. עד רבי היה בצחוק, היה בצחוק כותב, שאנשים
שהלכו בדרך חתירה, הם לא, לא, הם לא, הם נכנעו. אבל האנשים הפשוטים, הם הלכו לשורת, לאינקוויזיציה. כולם התפעלו על זה. מי הראה איש, מי הראה הנס הזה, מי נתן לו כיח לזה. אחד היה אברהם, כל עולם מצד אחד, ואברהם מעבר שני, הוא נגד כל עולם. זה ירושם אבותינו, הוא הריש לבניו, הוא בנה לבניו, עד היום הזה, עד החופץ חיים, עד הזמניס, עד הזה, עד הזה. על כל דבר יש הלכה. אנחנו אמרנו, השם עושה, אנחנו אמרנו, לא בחסידי, לא חושים, מדינת ישראל. תודה לשם, שנעשו, נשלו כמה אלפי אנשים, מאוד נדילות נשלו, בשביל צער זה מאוד נדילות. אבל בוחר השם נשלו. במדינת ישראל, אבל מדינת ישראל, במה ישראל? מתביישים להשם מדינת ישראל, ואומרים מדינת חוק, מאיזה גוי, מאיזה שיקור, מאיזה לא שיקור, שבדה איזה חוק מליבור, זה קודש ותואר, ומה שכתוב בתורה, מה שכתוב בתורה, זה לא, מה בית המשפט העליון מבטל את זה, בשביל מה מבטלים? זה נקרא ישראל? במה אני נקרא ישראל? במה שאני נימור? במה שאתה נימור? בדן, מדינת ישראל היא רק מי שממשיך את הדורות שלה. זה נקרא ישראל, אנחנו ישראלים. אני חושב ללא אומר שכולם לא, כולם, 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 כולם יהודים טובים, אבל רק ההסתה, ההסתה שהולך עד לו שם לב למה שעושה, והולך אחרי דברים קטנים, אחרי הברק, עלי הברק, עלי, עלי דבר מה שמושך לו את העין, ולא עומד לפניו את ההיסטוריה היהודית, את היידיש, ההיסטוריה של עם ישראל, את החומש, את הבראשית, את החומש, מה שחוזר לנו מדישון לדישונו. והוא מזכיר לנו את אברהם אבינו, הוא מזכיר לנו את אברהם. וזהו בסדר. יש לנו שתיקה, מה אנחנו מותר ומה אסור. אין דין, לא כושר רוצה, זה רוצה, זה רוצה. זה רוצה, ארץ ישראל השלמה. זה רוצה זה, זה רוצה זה. תסתכל, בואו לשאול שאלה, איש לך, איש לגאון, מי שפוסק לו, מותר לך שלו. יש על זה חלב, יש על זה גימול שבועס. מותר לך להיות עזרה, מותר לך לעשות תמולה, סלטרות. קראתי היום. ביתו, שקוראים בחברי עזר, שיבואו לטביר ועדה, נגד, נגד, לטביר ועדה.
מחזקת את שיטתנו. לא הולכת אחרת. מה לא ללכת אחרת? אחרי הגאונים, אחרי הגדולים, אחרי החדשניש, אחרי הזה, אחרי הכותב. הוא הוליך אותנו, הוא הוליך אותנו, שולל. החוץ חיים הוליך אותנו, שולל. אתה יותר צדיק כחוץ חיים. בא אחד ואומר, יש לו דיבוק של השתלטות, של משיחיות. הוא אחד, הוא הבא מחוקת. אנחנו אבא מחוקת. הוא לא יסתרף לשום דבר של קדושה עשר שינו. לא יסתרף ללא לחינך הצבאי. לא יסתרף לחינך הבנים. לא יסתרף לגיוש הבנות. אף לך, לאף דבר אחד שבאנו לא יסתרף. הוא הלך יחידי. הוא יחיד. במה הוא יחיד? איזה קידל את זה? בפריז, זה דיווק של סיגרון של משיחיות. בולך שולל לחווה. אנשים הולכים לחווה. אנחנו הולכים בדרך הישנה. אבל זה אנחנו נלחמנו. אבל זה לא נלחמנו. נאבקנו מבקשים. לכל אחד, לכל יהודי, אתה יהודי, אתה שומר שבת, אתה לא אחר כסף, אתה לא מתערב עם בי, מה אתה עושה? בא אחד, בא הימים, אומרים, ההיסטוריה שלנו היא 15,000 שנה, התחילה ההיסטוריה שלנו, מאברהם אבינו. כל ילד שלנו יודע, הוא יליד, יש לו זקן, יש לו שווה, זה קוראים לו אברהם. מה יודעים היום את הילדים? מה יודעים, יודעים היום? היה אחד לפני 100 שנה, היה הרצל אחד. לא עד הרצל לא היה עם ישראל בכלל. הרצל היה, מה כתב במדינת ישראל? מה כתב במדינת היהודי? הוא כותב שם מפורס שלו היה בידו להעביר את כל היהודים אפרי לפומי. כל היהודים להעביר ביום ראשון אחד בכנסייה היה שמח. רק אין בידו ככה. הוא מרכז. מה קוראים? בשביל שיסתדלו, הסלפתי אותו, שיקח אותו, שיקבל אותו לרעיון, להעביר מקודם את אנשי. ומכאן התחיל הלאומיות. הוא לאומי, אנחנו לאומים. הם ציונים, אנחנו ציונים. אנחנו יושבים שינה, כל תומר בשנה, יושבים שינה על ארץ ישראל, אחוז מהבית. והם לא עושים ככה, הם משחקים, משחקים. באותו יום משחקים, משחקים. הם לא צמים. אנחנו מברכים שלוש פעמים ביום, ואנחנו מזכירים תמיד, תהיה ירושלים. אנחנו ציונים, אבל ציון לא שם שלנו, תהרו. היא המחייבת אותנו. אם אתה תוצא אחרת, התהר אומרת, אל תפילו לעלות, אם תפילו לא תצליחו. אתה שואל עצמה, דו גאה, אחד אומר, איתתה אחד, אנחנו נתחזק, יש לנו נסדסת, ואנחנו נלחם עם ירושת, נלחם עם אמריקה, זה שחוק. אמריקה יסגור יום אחד לא לסלוח לכאן, כי אם אנחנו מרעב,
רוצה, זה היה לחיים ירנר, כן. ואנחנו, גרדאוגי, היום כדאי לאמריקה שיהיה יחסים טובים איתנו, מחר תהיה פוליטיקה, מחר תהיה אחרת. רק הוא שיוכיח, בתחיל את המדינה, הוא שרדיק אותנו, ועכשיו היא לא ככה. ומה ידיע מה יהיה עם אמריקה? ואנחנו משאבים, נשאבינו, מיליון ערבים. אין אפילו לברוח, אין לנו יער לברוח, רק לטבוע בתוך הים. מי יחזיק אותנו, מי יחזיק אותנו? ואנחנו מקבלים שנחזה. העתירה זה הערובה היחידה של... רבי, אינני יודע איך אני יכול להלחם יותר. אני מבוגר, ואינני יודע מה זה, אינני יודע אם ידעי בסת, אם השם לדור, שאנחנו שנצליח, אבל אינני יודע אם אני אשכה לראות את השפה. אבל אני רוצה שתזכירו, שהיה אי זקן אחד, תזכיר לכם. להתפלל לכל רוחם, שאתם יעזור אותנו, ונחזיק בתורה, ללמוד, להוסיף להתפלל, להתפלל. זהו כלי מלחמתנו, אלה בו רכב, ואלה זה נשק, ואלה בו זה, ואלה זה ציונית, ואלה זה משחקים. הייתי זה משחק, אבל זורק כזה, נא יודע בזה זורק, משחקים, און חולילה, אדונדר משחקים, אדונדר כשבחורים, יטרפנית עם כדור, יישא לעבר, יותר מתישבו, עבר, חולילה, את נגטרוף את הכדור, את נגטרוף מנור, יהיה אפשר לך לעבר, אולי אני תישיב לך, זה אין לך עושה בשיקורנית, זה אין לך עולמי מסבות, יגיח לדו של עומס. מי חיזב את זה? מי בילל את זה? איזה שיקור, איזה מחל עושה בש, איזה גורנית שלא קרה בלישונה בלישיבס, והוא הולך לתת, והם הולכים לתת לנו חוקים. ואנחנו רוצים עם כמה אנשים שיש לנו אימום בהם, שהם, הם שלמים איתנו, הם עצמם נתראה, והם שלמים איתנו, והם עומדים על דעת להרדיק בתורה של שמיים. כיתר השנית, מתחבר, אומרים, עלו אגודה. מי אומר שאגודה? ידעתי, אגודי התחבר עכשיו עם מי שבזה גבול, כל הגדלים הרחיקו אותו. יש לי מכתבים, וטייפלו זכינו ברוכה, מאוד בעצי, מכתבים איך שהרחיקו את השיטה האחרת. קובה הייתה עכשיו, והיא הכירו אותם, ועכשיו שהשתלטו על האגודה, אומרים האגודה, אנחנו מפרגים, אנחנו מפרגים את הלאו, אנחנו מחלוקת, כמו שאחד נכנס חותר תחת הבית של השני, והבעל בית בו הוא מוכר ולא רוצה, כותב הגנב, צועק הגנב, מה אתה עושה מחלוקת? הוא לא רוצה לתת לנו לגלוב, מה עושה את המחלוקת? כך, אנחנו עושים מחלוקת, הוא גוזל אותנו. אנחנו האגודה. מי נותן, אם האגודה לא היה, עניין של צירים של חרב כנסת. היה בקטר בתור ידעו מצירים. כל בלי ישראל, כל צנר תירה, כל צנר מצווה זה נקרא אגודה. לא באים חדשים, אנשים חדשים. מעשי גדולים הרחוקו, ועכשיו הם החברים, הם משלטים. הוא צועק והוא צועק, אנחנו רוצים אותו, הוא רודף אותנו.
אין לי כוח לדבר, אני רק נתפר מדבר מצווה. ברוך השם, יושבים כאן גדולים, גדולי ישראל, אפשר הכי גדול מה שיש לנו בעולם. זה לנו בהלכה ובחום דבר. אין את המחוכם, זה שאין לי בחום מקום פה אומר. דרך הרס, בשבילו. יש לנו ראש ישיבה גדול, ישיבה הכי גדולה בחברו. כולנו מחויבים לשמוע, לדבריו. נשמע ונקבל על עצינו. לא חושש שילם, לא במריבות, לא במחלוקת, לא בלימוד, חולילה, חולילה. לא בלימוד, לא בלימוד. הפינים הוא ינה, מותר. בלימוד אם אי אפשר למשור את זה לדזין שרשוי מותר למשור את זה למשטרה אפילו. בטח לא באים להרוג את מישהו, אבל כדי להפריד אותו. אבל אנחנו לא צריכים ללכת, אנחנו צריכים ללכת כמו בני תרא, כמו אנשים. לא בלימוד, מה שהם עושים אנחנו לא אחים. אנחנו חיים, אנחנו לא נעשה, ואנחנו יכולים להגיד, אם אתם גם לא תעשו, אבל אם אתם לא תעשו, אתם הבאו מחלוקת, אתם המפלגים, ואתם עשינים אתם תתדעים לפני הקודל ברוך הוא. ואתם מפרגלים את כל ישראל, ואתם מתנגדים מה שגדולי תרא אומרים לך, אין לכם שום תירוץ. אני לא כל כך למדן, אבל זה אני יודע שמחויבים לשמוע על מישהו שמו, על ימין שהוא שמו בפורט ימין. אם אתם מבינים או לא מבינים, אבל כך אומרים. והשם יתפלל, כמו שאפשר, מה שאפשר, מי שאפשר לעשות זה זה, מי שאפשר צריך להגיד תילם ולתל על בקבונה. אומרי כל אחד יתברך, מי שידביע וכך יתברך, הוא ובישו ילד מעברך תהיה לנחת מהילדים שלו וישכר לבונים גדולי תרא ומצוות להשם יברך את כולנו בשלום. אני מבקש את כל הגאון רב שמחה זיסמן, שהוא יסלים, לא הוא יסלים, אני מבקש סליחתו מה שהפסקת את דבריו. We're a prime. We're a prime. We're a prime. We're a prime. We're a prime.